קילון טריקות, 3 קילו קבבים, אולי נביא כמה ספק. רונצ'ה! יואו, איזה רוח פתאום. נו, איך היה? מהמם. יופי. את יודעת מה חלטתי היום? שאתה נשוי לאישה מדהימה? נו, ברצינות. מה לא? זאת אומרת, לא, את כן אישה מדהימה, סבבה, אבל זה לא מה שקלטתי. אוקיי, דבר עליי. נו, שתכף, זה יום עצמאות. ג'ונתן, תשכח מזה. לשכוח ממה? אני כבר מכירה אותך, כל שנה אתה עושה עניין מהקטע של המנגל ביום העצמאות ומשגע את כל הבית. אני משגע את כל הבית? שכחת מה שהיה שנה שעברה? שהגענו לפארק לילה קודם כדי לשמור מקום בפארק? טוב, את צודקת, בגלל זה השנה חשבתי על משהו אחר. תודה לאל. נגיע לפארק יומיים קודם. מה? טוב, אתה ירדת לגמרי מהפסים, אין מצב. נו, מאמי, אבל זה יום עצמאות, חייבים לעשות משהו. דווקא יש לי רעיון מעולה, מה אפשר לעשות ביום העצמאות? זה כולל גחלים בבשר? לא, ג'ונתן, יש עוד דברים בעולם חוץ מבשר על האש. כנפיים על האש? מצחיק מאוד. ג'ונתן, השנה ישראל תהיה בת 75. נראה טוב לגילה, אה? גם אני חושבת. בכל מקרה חשבתי ש-75 זו הזדמנות טובה כדי לעשות משהו מיוחד. גם לכם יש הרגשה שזה הולך לכיוון לא טוב? השנה נרים בבית משפחת ליופריו, החידון של ישראל. זה היה כזה ברור. אתה בטח שואל את עצמך איך הגעתי לזה. אני יותר שואל את עצמי איך אני יוצא מזה. אתה לא. תקשיב, בבוקר יום העצמאות אנחנו נקיים בבית חידון על ישראל בין שלושת הילדים, ומי שיזכה יהיה אלוף ישראל עד השנה הבאה. לא הבנתי, אבל מה נשאל אותם? כמה רגליים יש להכביש? באמת? לא! נשאל אותם שאלות שקשורות לישראל! תחשוב איזה פרויקט מעשיר וחינוכי זה יכול להיות. שלא לומר משעמם. מה אתה מדבר? הילדים יעופו על זה. A few moments later. מה? כן, הם ממש עפים על זה, אה? תקשיבו עד הסוף, זה לא סתם חידון, זה חידון עושה פרסים. עדיין לא השתכנעתי. זה פרויקט חינוכי וחשוב. גם זה לא ממש משכנע. זה או זה, או שאבא יגרור אותנו לפארק יומיים קודם. נו, מה רע? רק לא זה, אנחנו מקשיבים! אז ככה, בבוקר יום העצמאות נקיים פה בסלון את החידון של ישראל. יש לכם עד אז להתכונן. אבל איזה שאלות יהיו בחידון? שאלות על ידיעת הארץ, ההיסטוריה של המדינה, דברים כאלה. אבל איך לכם להתכונן לחידון כזה? אל תסתכלו עליי, אני הייתי בעד סטייקים על האש כמו תמיד. איך שבא לכם? העיקר שתגיעו מוכנים כי יש פרס שווה לזוכה או לזוכה. כמה שווה? חכי ותראי. כמובן נשוב ונתעדכן איתך ככל שנוכל. בואו נתחבר עכשיו למליאת הכנסת. השר בצלאל סמוטריץ' נושא שם עכשיו. בואו נראה את הדברים שהוא אומר שם לגבי אישור התקציב היום. הנה, בואו נשמע. תגידי, זה נדמה לי או בן שקורא חדשות? כן, כן, הוא ככה יומיים כבר. הוא החליט שזאת הדרך הכי טובה שלו ללמוד על ישראל. ברצינות? הוא ממש צופה בזה? כן, אתמול הוא שאל אותי אם אני חושבת שהשקל ימשיך להתחזק מול הדולר. נו, ומה אני לא? המצאתי שיש לי שיחת טלפון דחופה שאני חייבת לעשות, והלכתי, מה יכולתי לענות לו? וואו, יופי, מאוד בוגר, אה? תגידו, זה נכון מה ששר התחבורה אמר? כן, כן, זה נכון. אבל יש לו רוב לזה בקואליציה. בנצ'וק, אולי זה לא רעיון טוב שאתה תראה חדשות? אבל אני מנסה ללמוד על ישראל לקראת החידון. כן, אני מבינה, אבל... תגידו, לגבי התנחלויות, אני חושב... נזכרתי שיש לי שיחת טלפון ממש דחופה לעשות, אז אני פשוט לא יכולה עכשיו. יופי, מאוד בורר מאמא. הנה, תסתכלי, רונית, כמה סטייקים הוא קנה. לא יודע, מאיפה הוא מצא את זה? לולי! לולי, מה קורה? הכל טוב, חזרתי מאדון אשקו. מה? מר אשקו מקומה 3? יושב ראש הוועד של הבניין? כן, שוחחנו איזה שעה וחצי. מה? על מה שוחחתי איתו? אלא הוא בן 82. בדיוק. אמרתי לעצמי שהוא בטוח יעזור לי להתקודד לחידון של ישראל. כי הוא היה פה כל 75 שנה. יפה, נו, ומה היה לו לספר? הוא בעיקר הראה לי תמונות של הנכדים שלו ואכלנו המון עוגיות. טוב. זה עדיין יפה שישבתי איתו קצת. כן, הוא גם ביקש להזכיר לכם שעדיין לא שילמת את מיסי הוועד של אפריל. אופס. הוא גם רוצה שאבא יגריד איתו הערב לסדר את מחסן האופניים. כן, הסיפור הזה עם החידון ממש משתפר מרגע לרגע, אה? 3:28 AM מי יוש? מה קורה?
מאמי, למה את עדיין לא ישנה? אמא, אני צריכה להתכונן למבחן שלך, זוכרת? המבחן לא שלי, הוא של ישראל. סבבה, אז עכשיו אני בוויקיפדיה, יש לי עוד כזה חצי שעה לפחות. למה? עד לאן הגעת? מלחמת ששת הימים, ואני רק ביום השני שלה. אוי מיוש, אני לא בטוחה שזה חומר טוב לקריאה לפני השינה. צדקת, אני אדלג ישר למלחמת יום כיפור. מלחמת המפרץ? מיוש, את יודעת שהיו פה עוד דברים חוץ ממלחמות ב-75 שנה האלה. אני שעה בוויקיפדיה ובינתיים מצאתי רק מלחמות. The next day. עצמאות שמח, משפחת ליאוף ריאו! כן, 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 עצמאות שמח וברוכים הבאים לחידון של ישראל! אפשר להתחיל? כן! כל תשובה נכונה תזכה את המתמודד ב-10 נקודות. הראשון שינצח... או הראשונה? אין, ממש תסי ורותם. שיגיע ל-50 נקודות, הוא המנצח בחידון של ישראל. אוקיי, אז שאלה ראשונה. מה שמו הפרטי של נשיא מדינת ישראל? בן צ'וק הצביע ראשון. כן, בן צ'וק? ביבי! קרוב, אבל תשובה לא נכונה. כן, מיוש? בוגי! יש בוגי, אבל הוא לא נשיא המדינה. כן, אלה? בוז'י? תשובה מדויקת! כל הכבוד, לולי! 10 נקודות קיבלת. יש! יאללה, בוא נמשיך. מי הוא הישראלי הראשון שזכה באירוויזיון? כן, בן צ'וק! נטע ברזילאי! תשובה לא נכונה לצערי. התשובה הנכונה היא איזר קוין בשנת 1978. נכון. אבל רגע, האמת שהוא לא לגמרי טועה. כי בעצם נטע ברזילאי היא הישראלית הראשונה ששחתה מאז שבן צ'וק נולד. טוב, אם אין התנגדות של שאר המתמודדים, אני מאשרת את התשובה. יופי, בן צ'וק, קיבלת 10 נקודות. כל הכבוד. לשאלה הבאה. מוכנים? תנו דוגמה למאכל אחד שהומצא בישראל. אוקיי, שלושתכם הצבעתם ביחד, אז בואו נלך אחד-אחד. כן, מיוש. שקידי מרק. יפה מאוד. אלולי. פתיתים. מדויק. כן, בנצ'וק. אבטיח. מה פתאום? אבטיח לא הומצא בישראל. ברור שכן. בן, נראה לי התבלבלת עם אבוקדו. איזה שויות, אבוקדו גם לא הומצא פה. ברור שכן. ממש שלויות, זה לא הומצא. מה? The next day. טוב, אפשר להגיד שהרעיון שלך של החידון ביום עצמאות לא כל כך עבד, אה? מה אני אעשה? רציתי לנסות לעשות משהו מיוחד השנה. אבל למה צריכים לשנות? יש דברים שעושים ביום עצמאות וזהו. אולי אתה צדק. רגע, אז אתה בעד שנעשה ביום העצמאות את מה שאנחנו עושים כל שנה? ברור! מנהגים של יום עצמאות זה הכי כיף. אוקיי. תזכור שאתה ביקשת. ילדים לא. ילדים לא. ילדים לא. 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 ג'ונתן, טוב, מה זה צדקת? אין. מנהגים של יום העצמאות זה הכי כיף. Oh!